לגדול עם שם פה שושנה בשנות ה-80 זה מבאס, באמת. ילדה קטנה, יושבת בכיתה א', נכנסת המורה, מקריאה שמות, דנה, חיים, הילה, שושנה! Oh, girls just wanna have fun. Wanna have fun. אז אני אמרתי, אני אתקן את הטעות הזאת. אני אתחתן עם גבר שלפחות לא. יש שם שוס, שם טייס, איזה ג'ון, איזה אייל, איזה רון, איזה... קיצור, התחתנתי עם משה. צבא, אני נוסעת לניו יורק. הסתכלתי סביב לראות כאילו, איפה אהבת חיי? כולם קונפות, אין מצב שאני מתחתנת פה עם מישהו. זה רק אתה יודע איך אותי לאהוב, מדליק בי את השמש, מחבב בי מכאוב. היום הילד שלי בוכה, הוא רוצה שלוק, הוא שולק לך את הלב אם לא תביא לו שלוק, עושה לך פזץ את השמש שלי אם לא תביא לו, הוא גומר עלייך. ברגע הזה תעצרי, תנשמי, ואם הקול הזה אומר לך, קחי את התיק שלך ותברכי, קחי את התיק שלך ותברכי. Oh, girls just wanna have